ראש העיר, שנה וחצי אני נוסעת במעניות אחרי עבודה, גורר את הילדים שלי עייפים בלי צהריים, באה בוכה לאתי כהן, אין מה לעשות, תקצי לעובד סוציאלית שלה, מושחתים, מגרדים את הכוס כל היום, אם לא היה אנשים כמוני, לא היה לכם עבודה, כי בגלל שאני מסכנה, אני צריכה עובד סוציאלית, ואם לא היה אנשים מסכנים, לא היו עובדים סוציאליים, אתה מבין? אומרת כמו זה, אז מה אתה מגן עליה? שהילדים שלך יזרקו לרחוב, אומר, נראה איפה, מה תהיה? מה תעשה? למה את מצלמת אותי? לא צריך. אני מצלמת כולם. קדימה, הבית לילדים שלי. לא צריך. מי לא תיקח אותי משטרה, ו... אני גם יסם. להשתחרר, אני אחזור. אז עוד בלגן, בוא עוד בלגן, בוא עוד בלגן. עד שאני אפוצץ את כולם. יהיה, רק שמיר אותך, אני אשים לי... כרגע, בוא נעשה... בית, לא פלישה, בית שלי פרטי, פרטי. בוא נעשה כרגע, כמון. רופא, בינתיים, קודם כל נבנה את הצפינוי. לא, לא, מנו את הצפינוי. מנו, אוקיי. רגע. משהו מאוד חשוב, הצו נעצר. הבעיה היא שיש להם את היכולת לפנות לבית המשפט ולהוציא צו פינוי גמיש, מי שאומר שהם יכולים לבוא אליה בכל יום, בכל רגע, ולזרוק אותה מהבית. זה מלחמה שנייה, אם עצרו את הפינוי, אין סיבה שלא ימצאו לה דיור קבע. אם הם יכולים לעצור פינוי, זה לא רק אפשר לטפל. זה ודאי. שאלה פה. נתנה 1,500 שקל לעמידר לחסות לי את החוב, אני צריכה לתת עוד 1,000 מהכיס שלי כדי לחסות את החוב ועד אחר כך להתחיל בתהליכים. אני לא אהיה בפגישה, אני רוצה בית עכשיו. אפילו את החוב בית! בואי, מה אנחנו עכשיו עושים? קורת גג לילדים שלי. רגע, אני אסביר לך משהו, אפשר להם להתקדם. כמו שיש, יש הרבה רשימות ממתינות בתוך. אין הבית ספציפי שמובא עליו, שיודעת שהוא חדש. יש את הבית כזה? אין לך, תחסו לי בית שפעמים שאני אגיד להם, רבותיי, אם זה הבית מתאים לך. עמידר צריכה להוציא בית. זה הבעיה, צריך. זה החיים של עמידר. אני לא יודעת עד הסוף איזה רשימות, איזה דיון שלנו עמידר. טוב, אז עכשיו פה, מבחינת עניין, אני לא מבין מה יש פה בלגן. וגם זה לא יתכן שהבן אדם הפרטי יצטרך למצוא פתרון. אבל אנחנו צריכים לעשות את כל הצעת. אני חטפתי 10 שנים אחות מהגבר של עמידר. להגיד להם שיזרזו את כל העניין הזה, למה? עכשיו בוא אני אלך איתכם, אנחנו מה שצריך. אני חשבתי שאולי רוצים עכשיו לבחור את הבעיה חפיפרה. עכשיו אנחנו רוצים להתקדם מעלה. אז בואו נעשה את הבעיות, את כל הצעקות, את כל הכוח הזה, נמצא שמה. אני רוצה להצביע עם ראש העיר, להרגיש קלה היום. יד ביד עם ראש העיר! בלי ראש העיר! אני רוצה לעזור. סליחה, אני תושבת העיר? יש לי זכויות להיפגש עם ראש העיר? למה שנתיים אני רצה במוניות ובאה לפה ולפגישה? אז היום אני רוצה את מר רוביק דנילוביץ' שיתוודה לחיים ארוכים עכשיו לפה. אותו אני רוצה. תקשיבי, הוא אומר שהוא מוכן לעמידה. בוא נלך לעמידה. הם יגידו, תשלמי את החוב. אבל אנחנו רוצים לצאת מהליכים. בואי, תעשי לו את זה. הנה. הם יגידו לי, תשלמי את החוב, ואז נתחיל בהליכים. העניין הוא שהעירייה היום, יש לו חוב של הלבניסטי, יוצאת עם הילדים. כמה? יש לה 2,500 שקל. זהו, זה החוב. זה הסיפור. והעירייה הולכת לשלם 1,500. העירייה הולכת לשלם 1,500. זה הסיפור. אנשים טובים לבאר שבע שהאלף שקל האלה תאמינים לא יזיקו להם. בשביל יצאה תדאגי, אנחנו נדאג לזה. אנחנו נדאג לך, אחת נדאג לך, קודם כל רגע. לעצים שלי אוכלים בלילה, אני בעצם יבש. בסדר,
לאט לאט, נדאג להם בעזרת השם. רוצה, דברים ילדים, ביחוד, הנהלה, הכל. בשמחה רבה, בלי נדר, לעזור מה שיש. שמעתי את זה. עכשיו, לא, פעם פניתי לה. מי שאני עם חדורים? פעם פניתי לה? פניתי לאבי וורצמן, מי זה? סגן ראש העיר, אחראי התלושים, אחראי הנדבות של ילדים במצוקה, ובחיים, אליי, תנו לי את הגב. גברת. למה? כי אני לא שרש, היום החלטתי. רגע, אני גדל קודם כל, אם אני מדברת על העניין של הסיוע, בלי נדר, הנה את יכולה לעלות פה המזכירה שלי, יודעת, יש את הרשימות, אנחנו עושים ברוך השם כל שבוע, כל יום חמישי חלוקה, זה דרך אגב. אבל אנחנו רוצים לעזור לך שיהיה...